מגיע אליהם, מגיע אליהם. להדלקת מסועת מקבץ נדחי ישראל, אני מתכבד להזמין את הגברת לובה נחמנסון והגברת מלכה קסלר. לובה נחמנסון, כשהייתה ברוסיה עבדה כמהנדסת חשמל, ולפני 20 שנה, בשנת 1995, עלתה לובה ארצה יחד עם הוריה והתאחדה עם בנה, שבאותה תקופה כבר התגורר בשילו עם משפחתו. לובה סעדה את הוריה במסירות שנים רבות, והם נפטרו בשיבה טובה, אמה בגיל 96 ואביה בגיל 103. בנה היחיד נהרג בתאונת אימנים בעת שירותו הצבאי, ושני נכדיה סיימו שירות צבאי, ולובה גאה בהם מאוד. למרות היותה אם שכולה, היא שומרת על אופטימיות ושמחת חיים, שומרת על קשרים חברתיים, דואגת ועוזרת לכל מי שבסביבתה. לובה משתתפת פעילה בכל פעילויות מועדון והדרתה, כולל שיעורי עברית באולפן השילוני. מלכה קסלר. מלכה קסלר עלתה ארצה בחודש נובמבר 1981 עם בעלה, משה. הם הגיעו לבית קנדה בירושלים, ואחרי שנה וחצי עברו לשילו, כשהיא בת 56 ומשה בן 57. בני הזוג קסלר בחרו בשילו, מכיוון שהכירו בארצות הברית כמה ערים אשר נקראות שילו, על שם שילו המקראית, והם חיפשו את שילו המקראית המקורית. בשילו הקימו חממה וחווה ניסיונית לגידול עצי נוי ופרי. נכדתה, גילה, נהרגה בפיגוע בגבעה הצרפתית. למרות האובדן הקשה, ממשיכה מלכה להיות מלאת שמחת חיים, לטפח קשרי משפחה וידידות, ולהיות סבתא למופת לנכדים ונינים. בימים אלו חוגגת מלכה 90 שנה. נאחל לה עוד שנים רבות של בריאות ונחת מכל הצאצאים. לובה ומלכה, בבקשה. אני לובה, בת לב ונחמה. ומלכה קסלר מתכבדות להדליק את נשואת מקבץ נדחי ישראל לכבודם של העולים שעלו מכל ארצות תבל. לתפארת שלו במדינת ישראל. מה מתחילים? עושים סיבוב סביב שערי הר הבית, תהלוכה עם דגלים, כל שער, אומרים פרקי תהילים, מצפים לבניין המקדש. יוחאי, יוחאי, אתה חושב שאני לא רוצה? אתה חושב שאני לא רוצה? אני לא רוצה שבית המקדש עכשיו ירד באש מן השמיים. אני לא רוצה יחד איתך לעמוד פה בתור להקריב קורבן תודה. רוצה? בוודאי שאני רוצה. אבל הוא חרב. מקפץ. נו, אז מה אתה עושה? אז מה אתה עושה? אז בוא איתי לציבור שלי. אני מתפלל, מה אני עושה? אני מתפלל בעזרת השם, לקדוש ברוך הוא. אז תתפלל, אבל מסביב לשערי הר הבית. בוא נסתובב ונעורר את השכינה. כל הזמן לעמוד, עומדים מול הכותל. צריך גם את הר הבית. את הר הבית? אני מסכים. אבל בוא תעזור לי קצת, בוא נתפלל ביחד. בוא נתפלל. יודע מה, אני רוצה להתפלל. נתפלל ביחד משהו, ואז נתפלל. ואם נצליח להתפלל גם, אני אלך להסתובב איתך ולקפץ בין ה... שערים בסיבובים. אז יאללה. בוא נתפלל ביחד. איזו תפילה טובה. ליישב את הכהנים לעבודתם. אין, תן לי איזה... אתה עם גיטרה, איזה נהדר. אני אוהב שאתה מנגן, כל כך אוהב.
הלוואי בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא ישיב את הכהנים לעבודתם, לביאים לשירם ולזמרם, את ישראל. בואו נתפלל ביחד. ללוויהם. והשם כהנים ויהיו לעבודתם. לשירם ולזמרם. והשם ישראל, והשם ישראל, והשם ישראל שב כהנים לעבודתם ולוויים לשירם ולזמרם. להדלקת משואת המקדש אני מתכבד להזמין את הגברת רחל סלע. רחל פועלת שנים רבות לקידום תודעת המקדש וההתחברות החיה אליו, מעבירה ימי עיון, סיורים, הרצאות ושיעורים לציבורים שונים ומגוונים, מתוך אמונה עמוקה שאסור להסתפק במשהו פחות מגאולה שלמה שכוללת מקדש בירושלים. רחל פועלת ללא לאות באפיקי פעילות שונים, על מנת שיותר ויותר אנשים, ילדים וקשישים, נשים ונערות, מוסדות חינוך וקהילות, יחושו את המקדש כדבר ממשי, אמיתי לעולמנו, שיש בעניינו תורה, הגות ומעשה, הלכה ודברי חכמינו לדורותיהם המקרבים אותו אל הלב, אל המודעות, אל הכלים התורניים שאנו פועלים עמם, כך שכולם יוכלו לענות בחיוב על השאלה האם ציפית לגאולה, ויקחו אחריות לקידום המקדש כנושא מרכזי בעולמנו, הקורא לנו, נדרש מאיתנו ומחייב אותנו. רחל מאמינה בכל לב שאנו מחויבים לפעול עם אל למען השראת שכינה במלוא עוזה והדרה, לאור הנאמר בתורה ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. רחל, בבקשה. אני רחל בת יהודה ואראלה זכרונם לברכה, מתכבדת להדליק את משואת המקדש לכבוד כל המצפים לגאולה, כל אחד בדרכו, המייחלים ופועלים לקידומה ולמימושה, לתפארת שילו ומדינת ישראל. איזה יום, וואי, עמוס. אתה יודע מה? מה? אחי אני יקר שלי ומתוק. היום היה לי יום מאוד מיוחד, אני חייב להגיד לך. אתה יודע למה? למה? כל החיים שלי זה התורה, הגמרא, אבל היום גרמת לי לראות דברים בצורה אחרת. אתה יודע, אני אף פעם שהסתכלתי על הדגל, לא הבנתי שזה סוג של התגלות מלכות השם בעולם. שהפסים ומגן הדוד הזה באמת, באמת, מלכות השם, לחשוב שפעם, פעם זה היה טלאי צהוב. איזה קטע.
מה הקטע? מה הקטע? שרציתי להגיד לך בדיוק הפוך. שמה? שאתה גרמת לי שפתאום אני מסתכל ואני אומר וואלה, כאילו, אני הייתי יכול להשלים עם כל מה שיש כאן. אבל אתה פתאום אמרת לי, וואלה, גאולה זה דבר שהולך להיות מטורף. הולך להיות מדהים. ממש ככה. הולך להיות אדיר. ואנחנו, יש לי מה לצפות. רק בהתחלה, יש לנו עוד המון דרך. אתה יודע מה מיוחד? מה? לראות את הדברים גם עכשיו. כל פעם שאני מסתכל פה מסביבנו, אני רואה, אתה רואה את כל האנשים המדהימים האלה. והילדים. והילדים. כל הניצוצות של הגאולה האלה, אחד אחד ניצוצות של גאולה. זה מדהים, האור של הגאולה הוא כל כך גדול, אבל האורות האלה כבר זורחים כאן. הם זורחים. אם מסתכלים טוב, אפשר לראות שכל משפחה וכל ילד וכל אחד וכל מה שהוא עושה, סוללים. הוא כבר סולל את הדרך. סוללים את הדרך. למשיח צדקנו. למשיח צדקנו. תודה לכם שאתם סוללים את הדרך.